למה שתתנהגי בצורה כזאת ילדותית? מה נראה לה? וישראל הולכת לנצח! יאללה עדן! פנקה שלנו! פיצה עם אננס ופטריות, איזה שילוב מוזר. הוא לא לבוש, אני בהלם! בואו! יואו! מה? אומייגאד! שלום חבר'ה לך, אז אנחנו מתחילים את הבלוג סופר מאוחר, עכשיו כבר מוצאי שבת, והיום בערב, שזה ליטרלי ממש עוד מעט, אז יש את האירוויזיון, את הגמר. בדקה ה-90 אתמול חשבתי למה לא לעשות כזה ערב גמר או וואי איך קשה להגיד את המילה הזאת, אירוויזיון בבית שלי, בבית שלנו, גם ניקיטוש כאן, גם אתה מוזמן, אתה יודע. איוש, בטח אני אבוא, כן. יופי, מאמין, הוא כבר מוכן עם החולצה הלבנה שלו. הקוד לבוש זה כחול לבן, מן הסתם. וככה אמרתי לכל החברים שיבואו, נעשה צללית כחולה. כחול ולבן, כחול ולבן, זה הצבע שלי. לשנה, משום שזה מאוד שונה משנים קודמות, עם כל האנטישמיות שהולכת, בעקבות המלחמה, אז באמת יש כל כך הרבה שנאה כלפינו, שזה פשוט כל כך מזעזע. הוריקה שזה ליטרלי השיר בין הכי טובים שאי פעם הלכנו איתם לאירוויזיון. וואו, שיר מצמרר, כל פעם שאני שומעת אותו יש לי דמעות בעיניים. הוא נכתב על המלחמה ועל החטופים ועל מה שקרה בשביעי באוקטובר. בדוק אתם יודעים את זה שהיו צריכים לשנות כל הזמן את השיר כי לא קיבלו את השיר משום שזה היה פוליטי. עזבו, כל העניין הפוליטיקה הם, כאילו, סורי, הם צבועים. כי הם בעצמם מתעסקים בפוליטיקה. מה שעדן גולן עכשיו עוברת, מחריד אותי, היא עוברת ליטרלי בריונות. כשהיא עלתה בחזרות, אז צעקו לה בוז מהקהל. אני חושבת שהיא בן אדם, מה זה חזק, איך היא מצליחה ככה, למרות הכל, להראות להם שהיא לא מבטרת ושהיא יכולה, והיא מראה בעצם איזה עם חזק אנחנו. זה ממש מתאר אותנו מה שהיא עוברת עכשיו. הנציגים של המדינות האחרות, הם גם עשו לה קטעים מסריחים. לא יודעת אם שמעת, היה ראיון עם כל הנציגים, ובדיוק שאלו שאלה את עדן. ואז נציגת יוון, בזמן שעדן מדברת, היא עושה כאילו ישנה. היא כאילו כזה, אני ישנה מפרקת. כאילו זה משעמם אותה. את אישה גדולה, למה שתתנהגי בצורה כזאת ילדותית? אותו דבר עשה לה הנציג ההולנדי, בזמן שהיא דיברה. הוא לקח את הדגל של הולנד ושם את זה על הראש שלו. אתה קולט, זה סופר ילדותי. איזה מקום אתה מאמר שהיא תהיה? אני אומר מקום ראשון. וואו, ניקיטה, אתה בטוח בעצמך? אני, האמת, חושבת שבגלל כל השנאה כלפינו, מדינות לא כל כך ירצו לבחור בנו, אז אני חושבת שאנחנו נהיה מקום שני. בעולם מתוקן, אנחנו נהיה מקום ראשון. בלי קשר, אני חייבת להגיד שהשנה זה קצת יותר קשה לעשות את האירוויזיון, כי בכל זאת אנחנו עדיין במלחמה, ועדיין החטופים לא כולם חזרו, וזה כאילו רגשות מעורבים. אבל מצד שני, אני כן חושבת שזה חשוב שאנחנו ניקח בזה חלק, וחשוב שישמעו אותנו ואת הסיפור שלנו. אז מן הסתם אתם רואים את הוולוג הזה אחרי שכבר אתם יודעים מי ניצח, אז תגיבו לי בתגובות איזה מקום חשבתם שעדן תגיע אליו. אגב, אתה יודע שיש לנו עוד נציגה ישראלית באירוויזיון? איך ככה? קוראים לה טלי, קוראים לה מדינה לוקס סמבורג. וטלי הזאת מה זה חמודה, ואני כל כך שמחה לראות שיש לנו עוד ייצוג, וגם היא הייתה ממש חמודה לעדן, וגם היא קצת מקבלת הייט על זה שהיא ישראלית. זה קצת אירוני שכאילו, אוקיי, לא רציתם אותנו פעם אחת, אז עכשיו אתם תקבלו אותנו פעמיים. כאילו, גם את עדן וגם את טלי, זה מטורף. אם אנחנו לא נזכה, אני מה זה אשמח שטלי תזכה. ובכללי, השיר שלה מה זה טוב. אם בינתיים אתם נהנים מהוולוגונאז' שלי, אז אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, ולפרגן בלייקוש, ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו כחול ולבן, באימוג'יז, הכי טוב. אולי אני אצייר מגן דוד? אוי, אני כזאת גרועה בזה. וואי, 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 וואי. אבל יאללה, עיקר הכוונה, אוי אוי, מה זה המגן דוד הגרוע הזה שיצא לי? טיפה גלוס, ככה על השפתיים, ואז אני אקח את הצללית הכחולה מהפלטה של השגרירה הכי טובה שלנו, של ישראל, אשלי. אני הולכת לטפוח את הכחול על השפתיים שלי, ככה זה נדבק.
בזכות הגלוס. זה נראה כאילו אני עכשיו הולכת לחגוג יום העצמאות. אני מבטיחה לכם שזה נראה נורמלי יותר. וואי, אוף. לא, האמת שגם במציאות זה נראה זוועות. ניקיטה צוחק. האמת יצא סבבה. יצא סבבה? כן. ככה אני יוצאת מהבית. סבבה, אם זה לאירוע, אם זה סתם לטייל, קצת מוזר, כן. אתה רוצה, אני גם אעשה לך איפור כחול? לא, אני, תודה. תוותר על התענוג. כן. נראה לי אני אלבש חולצה מכופתרת הכחולה הזו, מכנסיים הלבנים האלו. יצא לנו כאן אחלה לוק ישראלי. מוכנים לטרנזישן? אני מוכנה. השרשרת מגן דוד הקבועה שלי. האמת שמאז המלחמה אני כל כך אוהבת להיות עם מגן דוד, כאילו להתגאות בזה, תמיד התגאיתי בזה, אבל עכשיו עוד יותר, כאילו תראו, כן אני ישראלית בפנים שלכם. גם בחול תמיד כששאלו אותי מאיפה אני, אמרתי yes, I'm from Israel. אני לא יודעת אם הראיתי לכם את זה, אבל יש לי צמיד חטופים צהוב שיש עליו גם מגן דוד, וגם כאן כמו הדיסקית של החטופים, אז כל מי שרוכש, אז ההכנסות בעצם הולכות למטה החטופים. מה שיש באלי אקספרס למשל, לא נתרם למטה החטופים, אז עדיף לכם לקנות את זה מהמקור. תראה לנו את הלוק שלך, וואו, כחול ולבן, הג'קט שלו. זה ליטרלי צועק ישראל. ולמי שלא יודע, טוב, בעיקרון אתם כבר יודעים, וואי, אני נראית מה זה מזעזע פתאום עם איפור. זה נראה תאורת. ישראל אמר שזה חמוד. חמוד, החייזרי כזה. נכון, כן! ישראל, למה הזמנתי אותו? א', כי הוא חבר שלי, וב', כי הוא מדינת ישראל. ייצוג הולם. בדיוק, זה היה בדיחה ממש גרועה עכשיו. אנחנו עכשיו נתלה את הדגל שלנו. אתה זוכר שעשינו את התחפושת? כן, של איסטנבנט ישראל. כן. כאן? ליטרלי איזה חצופה. מה נראה לה? מה זה אמור להיות? היא ליטרלי מסרבת להעניק את הפרס לישראל אם היא תזכה. אז גברת, מוזמנת לעמוד בתור למניקוריסטית שלך בגלל שזה נראה נורא והיום. תודה רבה. מאחורי הקלעים לטיקטוק של ישראל. שלום. אוף מי גאי. וואי, יואי, יואי, יואי. איזה כבר נשמע. ממש יפה. מיכל, את הכי שבאת, תודה. מה, גם את? איזה יפה. זה השם שלהן, זה הלוק שלהן. יפה, איך שילבתם את הכחול גם בנעליים. או, יפה לך הטופ, מושלם. יש כאן את יעלו. אני טופ, אני סתם. ורמי לולה, ואורטלולה. תראי לך שעשיתי פה כחול, תעצמי נעים. יו, זה מושלם. וישראל שמצלם את הוולוג של אורטליני. אופה, אופה. לכו לטיק טוק, צילמנו משהו סופר קרינג'י. טן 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 טן. אמא, זה מתחיל! או, טלי! זו טלי! הלאה, טלי לוקסמבורג! ישראלית שלנו! המלכה שלנו! המלכה! מחזיקה את הדגל! תשרפי את הבמה! זהו, השאר לא מעניינים אותי. וישראל הולכת לנצח! זה היה אמור להיות 26, אבל הג'וס הזה, וואו! זה שאי אפשר להגיע למדינה שלך, זה כאילו... שוודיה מתחילים את ההופעות, וזה ליטרלי תאומים. חתיכים! אולי בשבילך? או בשבילך? שזה אמור להחזיק לי את היד. זה הלוק של בר. כן, למי שלא יודע, בר... נגעתי את המרפק. יו, אני לא מאמינה. עם הכישרון המדהים שלי. איך זה קרה? איך זה קרה? פשוט הייתי בצילומים, הלכתי לפתוח את הדלת, ו... שתובקים תמיד בדלת, תמיד אני הולכת, תמיד את רצה בהתלהבות. אז רצתי והחלקתי, ונפלתי כאילו על השורש של הכף יד. והשורש של הכף יד הקרין למרפק. כי פה יש חיבור של עצמות, וזה כאילו פה נהיה זה. בדיוק ראיתי תחבושת, היה לי תחבושת כאילו שקיבה את האזור. כן, סילמתי. עכשיו אני מתחילה לעשות פיזיותרפיה לאט לאט. רגע, למה את לא מכניסה אבל את היד לתוך? אני מנסה להימנע, כי אם אני מתרגלת לזה, אחרי זה יש סיכוי שאני לא אצליח להגיע לתנועה מלאה עם היד. נראה לי באירובידאו של אהבה. עם השם שלי, זה הלוק שתיים סוכר. שו שוגר. שם מדהים לשיר אירוויזיון. דו שוגר, עם השיר שלך. הנה טליה מהממת. הנה איזה חמודה! פייטר, השיר שלה זה לוחמת. אגב, למי שלא יודע, אח שלה לוחם בעזה. You are fighter! אחריה?
עדן עולה. הוא ישראלית אחרי ישראלית, שזה מגניב. תודה, ערב טוב. יואו, ניקיטה הביא את האוכל, איזה מלך. אתה מתרגש? כן, כן. הצטרף אלינו, נטו לראות את ישראל, אמא. ישראל! יאללה, עדן! וואי, איך השתתקתם? זה בטח, לא יודעת אם זה יעבור חלק. לא, זה יעבור חלק, יהיה בסדר, הכל יהיה טוב. כי אני רוצה לשמוע את הצרחות שצועקים. לא, צועקים לה, וואו, קצת צעקו בוז. טיפה צעקו בוז, לא יותר מדי. תשאירי לנו, תעשי לנו קאבר. לא, עכשיו עדן. היא ליטרלי אלה. גם הלוק שלה זה וואו. אין דברים כאלה. היא קברה להם אוכל, אוכל. עכשיו לא אכפת לי מי מופיע, עכשיו אוכלים. זהו, די, אני ראיתי מה שאני צריכה לראות. רק עדן מעניינת אותי, מה אני אעשה? האוכל הגיע שנייה לפני שעדן עלתה לבמה, שזה מושלם, בול בזמן. זה גבינה טבעונית עם טונה, פיצה עם אננס ופטריות, פיצה עם פטה, נגיסי תירס, ניקיטה עושה כאילו הוא מצלם גם. כדי להיות חלק מהחבורה. פיצה עם זיתים שחורים, מלאוח שוקולד, צ'יפס ושתייה. יאללה תאכלו! יאללה להתחלק. זאת פנינה רוזנבלום, היא ליטרלי כל כך דומה לה. הגרסה הספרדית כמובן. פיצה עם אננס ופטריות, איזה שילוב מוזר. מתוק ומלוח ביחד. וואלה טעים. רמי אוכלת את הפיצה הטבעונית והיא אומרת שהגבינה הטבעונית לא מרגישה טבעונית. כנראה שזה טוב. אבל בגלל שתדעו שאי אפשר שזה יהיה פיצה טבעונית עם יש עליה תמונה. זה בגלל שהיא לא רוצה גבינה חלבית. כי זה לא עושה לה טוב, נכון? כן. אז אני מנסה לראות אם יש תחליף. כי לא בא לי להימנע מפיצה, אז נעים. היא מאירלנד, בזמן שישראל עלתה לגמר, היא ליטרלי אמרה שהיא בכתה, לא בקטע טוב, בקטע רע. וסורי, אבל השיר שלה גרוע. אנחנו כל כך הולכים לנצח אותה. הנציגה של יוון עשתה את הקטע המסריח הזה לעדן, ואני רואה שזה ליטרלי חיקוי של רוסליה. מקווה שהיא תתבגר. אימאלה, הוא לא לבוש, אני בהלם, הוא לא לבוש. הוא לא לבוש. רגע, אני לא מבינה, הוא לבוש או לא לבוש? מה? לא נכון, לא, יש לו תחתונים. פשוט זה בצבע של הגוף שלו. הורידו לו מכנסיים מהשמיים כדי שהוא יתלבש. מה קורה פה? וואט? דביפ? תקשיבו, אני בהלם ההופעה שלהם. זה אשכרה קייטי פרי פיירוורקס. עדן גולן בלייב ביחד עם טלי. איזה מתוקות. גייס, אור סיקס, אור פרריקיין. מלכה. ליטרלי שחר תבוך, אבל שחר תבוך הרבה יותר טוב ממנו, הבנתי שהוא לא מת עלינו. בחצות עם הנאדי בדי, השם שלו זה נמו, אני לא יודעת אם זה בהשראת הסרט נמו, אבל קטע. הקריינים כל שנייה עוקצים את מי שמופיע, אומרים את הדברים הכי מצחיקים. פתאום כזה, זאתי לא מתקרבת לרגליים של עדן, ואני כזה וואו, הקריינים האלה זורמים. עכשיו קרואטיה מופיעים, הם אגב בהימורים מקום ראשון, ככה שהם תחרות מאוד צמודה שלנו. מה את אומרת? מי הולך לנצח? עדן חייבת לנצח, הכי מגיע לה. אבל אם עדן לא תנצח, מי את חושבת? שחר תבוך הצערי. איך קוראים לו? נמו. מבחינת שירים, אני אהבתי את השיר שלו והביצוע. את מפרידה את הפוליטיקה מהשירים. אני אגיד לך מה לי קשה להפריד, בגלל שהם לא מפרידים איתנו. כולם שונאים אותה, מה זה כולם? לא כולם, אבל יש הרבה מהמתמודדים שנגדנו, במיוחד שעושים עליה חרם מזעזע על עדן. ממש מזעזע, מה שכל המשלחת הישראלית עוברת שם. זוועות. מזעזע. וגם יש הפגנות שם של פרי פלסטלינה וזה, ליד המלון. שצורקים לה בזמן שהיא שרה, אבל אם לא עדן אז טלי. טלי! טלי! אם אנחנו מפרידים פוליטיקה מהשירים, מי אתם חושבים שינצח? אני חושב
חושבת שלצערי עדיין קרואטיה, אבל אנחנו נהיה להם קרובים. חד משמעית אנחנו. את יודעת למה הוא אומר אנחנו? כי הוא ישראל. לא, אבל מבחינתי השיר שלנו הוא היחיד, כאילו גם עם מסר, גם הוא יפה, גם ווקליות מדהימה. מה איתך? מה לא יודעת. גם אם כאילו ישראל לא היה את כל המצב הזה, לא נראה לי היינו מקום שני בתכלס. זה הכל פוליטי. מה, את חושבת שהיינו מקום ראשון או...? אני לא יודעת איפה היינו. וואלה. כאילו, אני אוהבת את השיר, אני לא יודעת אבל אם בעולם... יש אבל שיר שאת אוהבת של מישהו אחר? אהבתי את קפריסין, אבל הם לא יזכו. אני חושבת שישראל ייקחו, אני חושבת שהסיכוי שלנו מאוד מאוד גבוה, רציני, באמת. מי עוד את אוהבת? את הזאת שעושה טרנסים. איך, תשאירי את השיר שלה. מאוסטריה? דם דם דים דם דם דם. מה שעצוב אבל בכל הסיפור הזה, יש כמה נציגים שהופיעו שאמרו המדינות שלהם לא יופיעו בשנים הבאות אם ישראל תנצח. היא עשתה את הריקוד של נועה קירל עכשיו, אומייגאד. מה שכן, אני מאשרת לה להעתיק את נועה, כי ראיתי סרטון שלה שהיא אומרת שהיא אוהבת את ישראל, אז היא מקבלת נקודות בונוס. גם היא מגיאורגיה, והייתי בגיאורגיה. וואלה ממליצה. איזה באסה זה להיות אחרון. הכי קטלני שיש. למה זה קטלני? בעיניי זה מבאס לשיר אחרון, הכי עדיף. למה זה קטלני? כי עכשיו כולם זוכרים אותו גם ההצבעה נפתחת. הוא הכי זכיר. אה, זה השיר האהוב עליי. כן. וואי, איזה מהממת היא. זה היה השיר האחרון לאירוויזיון. I'm still broken from this hurricane. This hurricane. חברים, להקת אבא בהולוגרמות. זה נראה כל כך אמיתי. זה כאילו, זה נראה בני אדם, אבל לא, זה הולוגרמה. הן הרגע החליפו את הציפורניים שלהן, וזה ליטרלי באורך של החיים שלי. זה בגלל השיר של טאטו, שכאילו עם ציפורניים ארוכות. רק על מה שהיא אמרה על עדן, אתם יודעים מה מגיע לה? בוס! אבל היא עדיין לא חפפה. חברים, שנה... כן, מתי תחפוף? סתם, לא, אנחנו יוצאים בריונים, לא יפה. היא לא מבינה עברית. זה שהם בריונים אלינו לא אומר שאנחנו צריכים להיות אליהם. אבל שתחפוף, סתם. האמת שאני צריכה לחפוף, שנדבר על זה. אמא לציפורניים בגודל של הצרות שלי. אני לא מבינה על מה היא יושבת. היא מתופפת על מקל, מה קורה פה? אני בהלם. נציגת איראן ירובת המזל. די, אין לי כוח, די. באמת שאין לי כוח. האירלנדית. תראו, מחזיקה אבטיח, כאילו הסמל של פלסטלינה. אם יש משהו שלא פייר בכל התחרות הזאת, זה שהם חופשי, עוברים על החוקים, מכניסים פוליטיקה. למה להם מותר ולנו אסור? לא הבנתי. 4, 3. זהו, נסגרו הקלפיות. עכשיו התוצאות, אמא. באיזה קטע אנחנו בצד? מגיע לנו באמצע, אנחנו קווין. יאללה, תצביעו לנו אוקראינה, קדימה. 12 נקודות ל... היא נתנה את זה לנמו. הנה, לוקסמבורג! יאללה, יאללה! אין לי מושג מה אמרת. אנחנו מביאים לטלי 12 נקודות, תביאו לנו גם. אם אנחנו לא מביאים לה, אני אהיה בהלם. נו, נו! נו! לא! מה? היא הביאה את זה למוצאים את נמו שוב! די להיות אנטישמים, די! אזרבייג'אן. לבריאות בגיל. אזרבייג'אן. 12 נקודות הולכות ל... אליי, אליי. סוויזרלנד! לא! די עם המוצאים את נמו הזה! מה יש להם עם שחר? שחר, תבוך היקר, אתה מייצג אותנו, לא אותם. מה הקטע? אתה לוקח לנו נקודות. לא, באמת, פעם הבאה תייצג את ישראל. סן מרינו מביאים ל-12 נקודות. הם היו בהימורים ככה גבוה? לא. הם היו רק בשלישי. אשכרה שוויץ הולכים לנצח. הם לא הולכים לנצח, תנגיד, שתי עצמו. כולם מצביעים להם. אנחנו רק במדינה שיש מתוך 37. מלטה הביאו לנו 3 נקודות! לפחות הם הביאו משהו, בוא נגיד תודה על זה. סוויזרלנד. יאללה, לבניה. סוויזרלנד. מה? איך את ידעת שהם יביאו את זה לסוויזרלנד? כי לפי ההסתברות. איזה עצבים, וואי, זה מאכזב אותי. עכשיו ישראל, אנחנו לא יכולים להביא לעצמנו. אנחנו בטח נביא ללוקסמבורג. לוקסמבורג! ידעתי! איך ידעת בכלל? אנחנו מקום לפני אחרון? הם קנאים ברמות. אפשר לסיים את זה פה, שוויץ ניצחו. הם עוד לא ניצחו, לא היה את הקהל. הם מקום... בסדר, הקהל כמה הוא כבר יצביע לנו, כאילו. יאללה, נורווגיה. למה אף אחד לא יודע לנו נקודה אחת? הנה!
נורווגיה! סוף סוף קיבלנו. הביאו לנו! שמונה נקודות! יאללה, גרמניה. הם הביאו לנו שמונה נקודות! גיאורגיה! הם יביאו לנו! בדוק. הם אוהבים אותנו. הנה, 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 הנה! שלוש נקודות! האמת שזה קצת. הם לפחות לא מתעלמים מקיומנו. יאללה, מולדובה. הם הביאו לנו! למה רק שלוש? איזה קמצנים. וואי, יש כאן מדינות שמעולם לא שמעתי עליהן. אני מרגישה כל כך בורה. חמש נקודות! כפרה עליכם אסטוניה. למי שלא יודע, הנציג ההולנדי היה לו עימות פיזי עם צלמת שוודית, ועל זה הדיחו אותו מהתחרות, את הולנד. צרפת הביאו לנו שלוש נקודות! מה? חמש נקודות מבלגיה. קדימה, לטביה, תאהבו אותנו. אנחנו אהבת חינם, אוהבים את כולם. שתי נקודות? פולין ייתנו לנו נראה לי שלוש נקודות. אין, את ידעת. אבל אולי כזה טוב כאילו. סייפרוס יש סיכוי שמתואר. כן, סייפרוס, יאללה. שמונה נקודות! בונה טובה! ליטא. ארבע נקודות! אופן לי כוח לתחרות הזאת. אז השופטים חילקו לנו כלום נקודות. אנחנו לא ננצח, אנחנו נגיע אבל לדעתי מקום השני או שלישי עם הניקוד של הקהל. אנחנו עכשיו מקום 12. לדעתי הקהל יצביע לנו מלא. אנחנו הפייבוריטים של הקהל, לא צריך את השופטים. מה זה, צועקים להם בוז? ל-United Kingdom? זה היה נשמע כמו בוז. מה? הם קיבלו אפס נקודות מהקהל! הם אמרו להחרים אותנו? לא אכפת לי. מגיע להם. ישראל! יאללה, ישראל, ישראל, קדימה. מקום ראשון כרגע, ראשון. הלב שלי ככה דופק, ככה. אני לא מאמינה, ההימורים צדקו, אנחנו הולכים להיות מקום שני. אין, אני אמרתי לכם בתחילת הוולוג. אוקראינה עקפו אותנו? לא, זהו, הפסדנו. יאללה, קרואטיה, תנו בראש. אני הולכת לשמוח. מה? זהו חברים, מצאו את נמו. אפשר לסגור את האירוויזיון, זה בושה מה שקרה פה. הם נתנו יד לאלימות ובריונות. שחר תבוך ניצח! הלוואי וזה היה שחר, שחר מדהים. בחצות, עם הנעלי, בלי. אבל תקשיבו, מקום חמישי בשנה כזאת של אנטישמים ואנטישמיות. זה מקום טוב. כן, זה מאוד מכובד. כמה ג'וס היה באירוויזיון הזה. נורווגיה, הם אמרו שהם, אם ישראל משתתפת בשנה הבאה באירוויזיון, הם יחרימו את האירוויזיון והם סיימו מקום אחרון. בום, קרמה. ובריטניה, גם היה שם כאילו אחד שהוא אמר שהוא עשה חרם נגד ישראל והם קיבלו אפס. איך טיילור סוויפט שרה? קרמה is my boyfriend. יאללה, אני צריכה לסדר פה את כל הבלגנוש. עכשיו השעה 2 בלילה, אז יאללה, הולכים לישון. עדן עכשיו מתראיינת אחרי הגמר. איזה מלכה היא, באמת. ואז הגיעו. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו עדן גולן המלכה. אהבתי להוריד את האיפור ולישון. חולה עליכם.